אין להתרגל. מתחילים חיים חדשים. יש פחות מסגרת. זה כזה עלייה בדרגה, לפני יציאה לחיים האמיתיים. הוא ידריך אותי באמת לדברים שאני אצטרך מחוץ לבית ספר, ולא בהכרח למבחנים. שכל כישלון יכול בסופו של דבר להפוך ליתרון שלי. את המורות והחברים. את החברים שלי. הייתי עומדת על שלי. מול הרבה דברים. אני לא חושב, כי גם מתי שטעיתי, אני חושב שזה לימד אותי הרבה. בהצלחה, שיהיו חברים של אחד השני, שיקשיבו למורות והמורים, ושישחקו ביחד. תהיה להם בהצלחה. וואו, שיהנו מכל רגע. זה באמת חוויה, במקום שזה נראה קשה ומעייף, צריכים ליהנות מכל רגע. זה יהיה הרבה יותר קשה. לא משנה לאיזו כיתה אתם עולים, אנחנו כבר מתרגשים בשבילכם. בהצלחה בשנת הלימודים החדשה, משרד החינוך. יש לי גם שאלה. אתה יודע מי תהיה המורה שלי?